תהילים מיוחדים של מכון הקודש מדמוי אור, יש אותם בכמה צבעים. מה שמיוחד בתהילים האלה שהם נסגרים בצורה של מגנט, יש פה מגנט כזה, זה נסגר. פה יש לכם לוחית שאתם יכולים לכתוב את ההקדשה, אפשר גם פה לעשות את ההקדשה. כתב די גדול לקריאה. מה שמיוחד בתהילים האלה, אתם רואים, יש פה כל מיני כרטיסים כאלה, תפילה להצלחה, תפילת הדרך, דברים שמאוד שימושיים בדרך כלל, אבל אתם גם יכולים לשים פה כרטיס אשראי במקום, כרטיסי אשראי, וכך לשים את זה בתיק, יש אותו גם בצבע חום שפחות מתלכלך, ושמחכים לפקיד בבנק, אפשר לפתוח ולקרוא קצת תהילים.